שלום, אני איריס, נציגת חברת יוניק, מיון והשמת עובדים. היום אני אתן לכם מספר פרטים לכתיבת קורות חיים מנצחים. דבר ראשון, מבנה קורות חיים הוא המלצה, אך עליכם לבנות את קורות החיים בהתאם לכישוריכם. לדוגמה, השכלה. אם אינכם בעלי השכלה רבה, רצוי להבליט זאת. אם אינכם בעלי שירות צבאי ישיר, מומלץ להבליט. מומלץ להוסיף לוגו של חברות בהם עבדתם. יציבות תעסוקתית היא קריטית עבור הלקוח ועלולה להיות גורם המכריע בעת סינון קורות חיים. על כן, במידה וקורות חיים עמוסים מדי, יש לציין רק את המקומות, את מקומות העבודה הרלוונטיים, הקריטיים והראויים ביותר בהם הייתם. מומלץ לכתוב מספר ניסוחים של קורות חיים בהתאם לעבודה שאינכם דורשים. לדוגמה, ואם אינכם מעוניינים במשרה ניהולית, יש להדגיש לאורך כל הקורות חיים את כושר המנהיגות, את יכולת ביצוע גבוהות, את יכולת העבודה העצמית. במידה ואינכם מעוניינים במשרה שירותית, יש להדגיש את האוריינטציה, הנעימות, סבלנות, כושר הקשבה וכו'. צירוף מכתב מקדים. במכתב זה יש לכם את האפשרות להוסיף עוד נדבך באישיותכם וביכולתכם, שעשוי להגדיל את סיכוייכם. מכתב זה חייב להיות תמציתי ושישקף לקורא את הראי של קורות חייתכם. כתבו בו מדוע אתם מתאימים למשרה, במה תתרמו לחברה ועוד. תשתדלו להימנע מלשלוח את קורות החיים לכל הכיוונים, אלא להיות ממוקדים. לכוון את שליחת קורות החיים אך ורק לתיאור התפקיד שעולמים אתכם ואת כישוריכם. לדוגמה, במידה ואינך חייל משוחרר והפנית את קורות חייך למשרות ניהול בחירה, עובדה זו תיצור רמה של זיזול וכעס אצל קורא, כתוצאה מכך לא יפנו אליך בעתיד בשום הצעה, מכיוון שיחשבו שאינך שחצן ולא מודע ליכולתך. שגיאות כתיב. שימו לב לכל אות ומילה ואף תיתנו לגורמים נוספים לצפות בקורות החיים. לא להיכנס לפינות, ממש ככה, לא לספק אינפורמציה שעולה כבר בסינון הראשוני לשלול אתכם, כגון הבוס שלי ואני לא הסתדרנו. עם סיום כתיבת קורות החיים, עליכם לשאול את עצמכם שלוש שאלות עיקריות. א', האם הניסוח והתוכן ברמה גבוהה ועניינית? ב', האם נראות המסמך אינה נעימה לעין, מסודרת וברורה? ג', האם המסמך משקף אותי ואני שלם איתו? אם עניתם על כל השלושה כן, תהיו גאים בקורות החיים שלכם, כי אחרי הכל אתם הצפתם אותם במועדכם. תודה ובהצלחה, צוות יוניק, מיון והשמת עובדים.